תמיד הייתי שחקן ב-iPixel, ויש לי יותר שעות על iPixel מאשר שעות מחוץ למחשב. אבל אי פעם תהיתם איך בכלל הוקם השרת, איך iPixel כמעט נמחק, והרנקים הסודיים שכנראה לא ראיתם בחיים? ההיסטוריה של iPixel, מיד מתחילים. ברוכים הבאים, אני פלג, והיום אני אספר לכם את הסיפור המלא של iPixel מתחילתו ועד סופו. הסיפור שלנו מתחיל אי שם ביוני 2012. האיש שכנראה כולכם מכירים, סיימון, או בכינויו iPixel, מעלה את הסרטון הראשון והידוע לערוץ שלו שעדיין אפשר לראות עד היום. הערוץ של סיימון התעסק בעיקר ביצירת מפות. ליצירת המפות מצטרף פיליפ טוצ'אט, וביחד השניים יצרו מפות שכנראה כולכם מכירים, כמו מפה הרובריין מנשן. באוקטובר 2013 הערוץ תופס תאוצה ומגיע ל-50,000 רשומים. ב-13 באפריל 2013 סיימון הקים את השרת iPixel הנקרא על שם ערוצו. השרת הוקם במטרה לתת לאנשים לשחק ביחד במפות ש-iPixel יצר. השרת היה מוגבל באותה תקופה רק ל-1,500 שחקנים. לשרת התווספו מיני גיימס שאתם כנראה מכירים, כמו קווייקראפט, בוספליף ו-The Walls, בכדי שהשחקנים יוכלו להעביר את הזמן כאשר מחכים לאנשים שהתחברו. מהר מאוד שחקנים התחברו ל-iPixel במטרה לשחק אך ורק במיני גיימס. השרת שעיסוקו הראשי המפות נהפך לפלטפורמת מיני גיימס. iPixel הפסיק להתעסק במפות והשקיע בתוכן החדש של השרת. השרת iPixel נהפך לשרת מיני גיימס. השרת מתחיל לתפוס תאוצה מטורפת. 4 מיני גיימס נוספים מתווספים לשרת באותה השנה, והאופציה המוכרת הוספת חברים מתווספת גם כן. שחקנים חדשים מתחברים עוד ועוד מדי יום, ואחסון השרת משדרג ל-8,500 מקומות. אך באותה השנה קורה דבר נורא. אוגוסט 2013. אחד מהאדמינים שעבדו בשרת היה האדמין שלכולם היה קשה לעבוד איתו. הוא האט את קצב העבודה של השרת, ובגללו אנשים היו מדוקים וגם חלקם עזבו את השרת. האדמין זה היה אחראי לכל המכניקות הראשיות של השרת, כמו השלטים שנתנו לשחקנים להתחבר למשחקים, וגם לחלקים קוסמטיים בשרת. עם כמה שהיה קשה לסיימון לעשות זאת, הוא פיטר את האדמין. האדמין התעצבן עליו, ועדיין היה לו גישות ללוח הבקרה, ובקלות רבה מחק את כל השרת. אך למזלו של iPixel, האדמין אמר שהוא מוחק את השרת, ו-iPixel הספיק לשמור את השרת, אך דבר אחד לא נשמר, המשחק Vampire Z. השרת היה סגור לכמה ימים, ואז הוא נפתח כאילו לא קרה כלום. וכל הדברים היו שם. Vampire Z נוסף לשרת מחדש, ואפילו הגיע לשיא שחקנים מחוברים חדש, ואף אחד לא הבין מה קרה. שנת 2014. השרת ממשיך לתפוס תאוצה מטורפת. אופציית הגילדי מצטרפת ונותנת לשחקנים ליצור קבוצות משחק משלהם. מאי 2014. iPixel מוציאים עדכון נוסף. עדכון זה מוסיף למשחק את משימות המשחק, שנותנים לשחקנים פרסים כאשר הם מסיימים אותן. הפרסים הללו כוללים XP וכרטיסי התפארות. באותה שנה יולה מתווספת למיינקראפט. מידע על יולה נמצא בתיאור הסרטון. בנוסף לכך, ה-VIP נוסף למשחק, ביחד עם ערכות משחק מיוחדות רק לתורמי השרת. אוגוסט 2014. iPixel סוף סוף מוציאים את הקופסאות המסתוריות, בנוסף לכמות ענקית של דברים קוסמטיים והרבה דברים אחרים. הם מציגים את מערכת החיות שלהם, החליפות, הגאדג'טים ועוד. אך עדיין לא החליפו את iPixel קרדיטס עם האבק המסתורי. דבר זה קורה בשלב מאוחר יותר, אבל האבק המסתורי נוסף בכדי להכין קופסאות מסתוריות, ולא בשביל להחליף את iPixel קרדיטס. באותו זמן השרת לא היה הכי פופולרי. ל-iPixel עדיין הייתה תחרות קשה עם השרתים המתחרים, HiveMC וכמובן מיינדפלקס. iPixel ניסו לעשות הכל על מנת להיות השרת המוביל. יוני 2015. משחק חדש ומשונה שכנראה מוכר לכם שנקרא Skywars נוסף לשרת. משחק זה היה ההחלטה הכי טובה של iPixel. עד היום, המון אנשים מאמינים שזהו המשחק הכי פופולרי ב-iPixel. המשחק היה כל כך פופולרי שהרעיון נגנב על ידי מיינדפלקס, דבר שיצר סכסוך רב. שום דבר משמעותי אחר לא קרה באותה שנה. מיני גיימס רבים התווספו לשרת, והשרת המשיך לתפוס תאוצה ולהיות פופולרי ביותר. שנת 2016. השרת בשיא הפופולריות. iPixel השיגו סוף סוף את מה שהם רצו, להיות השרת הכי פופולרי במיינקראפט. מרץ 2016.
הייפיקסל שובר שיאים ומגיע לשיא חדש של 52,413 שחקנים מחוברים בו זמנית. אחסון השרת עולה $100,000 לחודש, ובנוסף לכך, המון מיניגיימס וחידושים מתווספים לשרת. בתחילת 2017, לובי הפרוטוטייפ מתווסף לשרת. לובי זהו המקום שבו הייפיקסל יקבלו פידבקים על המשחקים החדשים. חלק מהמשחקים הפופולריים אינם Bed Wars ו-Murder Mystery. הייפיקסל משתפים פעולה עם NetEase, המפיקים של מיינקראפט סין, וכך מוציאים גרסה של הייפיקסל מיוחדת לסין. הייפיקסל הוא לא רק שרת מיינקראפט מוצלח, הוא גם שרת ששובר שיאים רבים. הייפיקסל שבר כמה שיאים במהלך שנה זו. לדוגמה, הייפיקסל קיבל שיא גינס לכך שהוא שרת מיינקראפט בעל כמות המשתתפים הגדולה ביותר בעולם משחקי הווידאו, שכללה 64,533 משתתפים בו זמנית. בנוסף, השרת שבר שיא על כך שהיה שרת המיינקראפט בעל כמות השחקנים החדשים הגדולה ביותר, 11,982,298 שחקנים חדשים. הייפיקסל זכה בפרס גם על כך שהיה השרת הפופולרי ביותר במיינקראפט, שמונה 64,533 שחקנים בו זמנית, וגם על השרת בעל הכמות הגדולה ביותר של מיניגיימס, 43 מיניגיימס היו בשרת. השנה 2017, ממש לקראת 2018, הייפיקסל היה קורבן למתקפת וירוסים, דבר שיגרום שדרוג רמת האבטחה של השרת. בסביבות אמצע 2019, גיימוד חדש שוחז בשרת. הייפיקסל מחליטים ליצור גרסה משלהם לגיימוד הפופולרי סקייבלוק. באותו הזמן מיינקראפט תופס תאוצה מחדש, דבר שגורם לשרת להשיג המון שחקנים חדשים. מלחמה ענקית נוצרת בקהילת הסקייבלוק. השחקנים מעמיסים את שרתי המשחק ונוצר תור לשרתים. הייפיקסל נותנים העדפה למי שתרם לשרת ובכך מקדמים אותם בתור לעומת שחקנים אשר לא קנו רנק בשרת ונדחקו לסוף התור. השחקנים שלא היה להם רנק מאוד התעצבנו ובנוסף נקראו נונס, שנחשב לשם גנאי. הנונס התעצבנו מאוד מחוסר ההתייחסות אליהם, אז חלקם קנו רנקים. הייפיקסל מגיעים לשיא חדש של שחקנים מחוברים בו זמנית. השיא היה 92,336 שחקנים. להייפיקסל יש הרבה רנקים כמו שאתם יודעים, VIP, MVP, אדמין, מודים ועוד. אך כמו שאמרתי בהתחלה, להייפיקסל היו רנקים סודיים ונדירים. אחד מהם הוא רנק הבטא. לרנק הבטא לא היו יכולות מיוחדות, אך הוא היה מאוד מיוחד ונדיר, ורק מי שנכנס לשרת במהלך תקופת הבטא של השרת, אפריל 2013 עד יוני 2013, זכה בו. ישנו עוד רנק מיוחד הנקרא MC Pro Hosting. רנק זה נמצא רק אצל שלושת האנשים האחראים להפעיל את השרתים, מאץ, סוג'אם ודף/נול. הרנק הבא הוא הבילטים והבילטים פלוס. הודות לבילטים המפה המדהימה של השרת קיימת, והבילטים פלוס הם 4 שחקנים שמנהלים את הבילטים ושומרים על סדר. הרנק הבא הוא רנק מוג'אנג, אשר קיים רק לאנשים העובדים במוג'אנג שנכנסים לשרת. ההרשאות שלהם הם כמו של היוטיובר רנק. עוד רנק מיוחד ויחיד הוא רנק אנגוס, שיש אותו רק לשחקן בשם אנגוס, וגם רנק סלות' שכפי שכבר ניחשתם, קיים רק לשחקן שנקרא סלות'. לרנקים האלו יש את אותן ההרשאות כמו לאדמינים. את הרנק הבא קיבל נוקסידי, לאחר שהיה אדמין ופרש מהייפיקסל. לרנק קוראים ריטיירד, ויש לו את אותן הרשאות כמו לאדמין. שנת 2020. כיום הייפיקסל הגיעו ל-15 מיליון שחקנים חדשים בשרת. הייפיקסל הוא השרת הכי פופולרי וזאת רק ההתחלה. הייפיקסל עדיין פופולרי מאוד והגרסה 1.16 תצא ככל הנראה השנה. עד עכשיו העתיד להייפיקסל ומיינקראפט נראה מעולה, ואני בטוח שלהייפיקסל יש עוד המון מקום בקהילה. אז זהו, זה הסיפור המדהים של הייפיקסל, מההתחלה ועד היום. אני מאוד מקווה שאהבתם. על הסרטון הושקעו שעות רבות של עבודה ועריכה מאחורי הקלעים, ואפילו נקנה מיקרופון חדש, וכל זה בשביל ליצור לכם את התוכן הכי איכותי שאפשר. אשמח אם תפרגנו לי עם איזה לייק וסאב, זה עוזר לי מאוד. תפעילו את הפעמון כדי לקבל עדכונים על כל סרטון חדש שעולה, ושיהיה לכם המשך ומדהים. ביי!